סיכום הספר הסוד, מאת רונדה בירן. תמצית הספר, הסוד מאת רונדה בירן עוסק בכוח של חוק המשיכה. חוק המשיכה הוא המפתח להגשמת הרצונות של אנשים. חוק זה קובע שדומה מושך דומה, בדיוק כמו מגנט, מה שאומר שמחשבות ורגשות חיוביים יביאו תוצאות חיוביות, בעוד שמחשבות ורגשות שליליים יביאו לתוצאות שליליות. ספר זה מביא חוכמה עתיקה, עקרונות פילוסופיים וסיפורים מהחיים האמיתיים כדי להדגיש את הרעיון שלאנשים יש את היכולת לעצב את המציאות שלהם באמצעות חשיבה מכוונת וחיובית. שיעורים עיקריים שניתן ללמוד מהספר, חוק המשיכה. העיקרון הבסיסי של הספר הסוד הוא חוק המשיכה, הקובע שלאנרגיות שאנחנו פולטים דרך המחשבות והרגשות שלנו יש השפעה עמוקה על האירועים והנסיבות שקורים בחיינו. אם אנשים יטפחו מחשבות ורגשות חיוביים, הם יכולים למשוך חוויות חיוביות מתאימות. הספר טוען שהיקום פועל ככוח תגובה, המשקף בחזרה את האנרגיה שאנחנו מקרינים. מחשבות טובות ורעות. חוק המשיכה לא מבחין בין מחשבות טובות או רעות, והוא לא מזהה אם אתה רוצה או לא רוצה משהו, הוא פשוט מספק את מה שאתה חושב עליו. רוב האנשים לא מקבלים את מה שהם רוצים כי הם מתמקדים יותר במה שהם לא רוצים. למשל, הם לא רוצים להיות שמנים או בודדים, ומכאן בסופו של דבר מקבלים יותר מזה. מחשבות מודעות ותת-מודעות. חוק המשיכה אינו מתמקד רק במחשבות מודעות. אתה יכול לומר שאתה רוצה יותר כסף, אבל בתת-מודע מרגיש לא ראוי או בספק לגבי היכולת שלך להרוויח או למשוך את הכסף. היקום מזהה ומספק את המחשבות התת-מודעות הללו. כוחן של מילים. שיעור משמעותי עוסק בכוחן של מילים. הספר טוען שהמילים בהן אנו משתמשים מעצבות את מחשבותינו, ומחשבות אלו משפיעות על המציאות שלנו. על ידי בחירה בשפה חיובית, אנשים יכולים לכוון את מחשבותיהם במודע לעבר התוצאות הרצויות. פעולה. בעוד שהסוד מקדם את כוחה של חשיבה חיובית, הוא גם מדגיש את החשיבות של נקיטת פעולה. מחשבות חיוביות צריכות להיות מגובות בפעולות בהשראה כדי לגרום לדברים לקרות. אם רק תשבו כל היום ותחשבו על כך שדברים יגיעו אליכם בלי לפעול כלל, זה לא יקרה. כשתפעלו על מנת לקבל מהיקום, תרגישו כאילו אתם זורמים יחד עם נהר. מסר מרכזי. המסר המרכזי של הסוד הוא שלאנשים יש את היכולת לעצב את המציאות שלהם באמצעות מחשבותיהם ורגשותיהם. הספר סובב סביב הרעיון שבאמצעות הפוקוס והכוונות של האדם, הוא יכול ליצור חיים המתיישרים עם הרצונות העמוקים ביותר שלו. כיצד ליישם את התובנות של הספר בחיים? לומר הצהרות חיוביות. בהתבסס על הרעיון של המילים יש כוח, הספר דוגל בהצהרות יומיומיות. על ידי חזרה של הצהרות חיוביות המתואמות עם המטרות של האדם, אנשים יכולים לחזק את הלך הרוח החיובי, לשנות בהדרגה את האמונות והעמדות שלהם. ליצור לוח חזון. הספר מציג את הרעיון של לוח חזון כייצוג מוחשי של המטרות והרצונות של האדם. על ידי חיבור תמונות, ציטוטים וסמלים המייצגים את שאיפותיו, האדם יכול לחזק את הפוקוס בדברים החשובים לו. לעשות מדיטציה. לפי הספר, מדיטציה היא כלי לשמירה על מצב רוח חיובי. על ידי שילוב מדיטציה בחיי היום-יום, אנשים יכולים להתבונן ולנתב מחדש דפוסי חשיבה שליליים ולטפח חשיבה מכוונת וחיובית יותר. להכיר תודה. כדי להעמיק את התרגול של הכרת תודה, הסוד מציע לנהל יומן הכרת תודה. רישום קבוע של רגעים של הכרת תודה והערכה יוצר הרגע להכיר ולחגוג את ההיבטים החיוביים של החיים, ומחזק את חוק המשיכה. לדמיין הצלחה. הספר ממליץ על תרגילי דמיון שבהם אנשים מדמיינים את השגת מטרותיהם. תרגול זה מעזק את האמונה, תחושת ההישג ותורם באופן משמעותי ליצירת התוצאות הרצויות. להשתמש ברגשות כדי לזהות את המחשבות. אדם לא יכול להרגיש טוב ורע בו זמנית. אם הוא מרגיש טוב, הוא מחזיק במחשבה טובה ומביא עוד ממה שגורם להרגשה טובה. אם הוא מרגיש רע, הוא יכול לתפוס את עצמו במהירות ואת המחשבות הרעות ולחזור למסלול החיובי. להיות בסביבה תומכת. הסוד מדגיש את הערך הרב של שיתוף העקרונות עם אחרים וגיבוש קהילה תומכת. על ידי סביבה בעלת אנרגיות חיוביות, אנשים יכולים להגביר את ההשפעה של חוק המשיכה.